תדר של שליטה זה תדר כל כך חשוב. זה בעצם כמה אנחנו רגועות ושלבות מול הדברים שאנחנו רוצות שיקרו, ואנחנו לא מתערערות מדברים שלא בדיוק מסתדרים באותו רגע. אנחנו באמת יכולות לראות איך זה עוד מעט הולך לקרות. זה תדר חזק, וזה תדר שמביא המון הזדמנויות ודברים טובים. אני רוצה לעשות איזשהו חידוד קטן. אני בן אדם מאוד מאמין. זה לא אומר שאנחנו לא משאירות דברים גם באמת בידי הגורל. הרבה פעמים דווקא שליטה, זה גם לשחרר שליטה. זה להבין שיש דברים שהם לא תלויים בי, ואני משחררת, ואם הם יקרו זה שלי, ואם לא אז לא. אבל בכל השאר, בטח ובטח שזה תלוי בי, ואני אעשה את המקסימום עד שאני אהיה רגועה, שעשיתי את הכל, ואז אני אוכל לנוח ולתת לזה פשוט לקרות, או לא לקרות, ואז אני אלך טיפה לשם ויראה מה קורה. זה תמיד מזכיר לי את הילד שלי, שאומר, אמא, אני הסתכלתי על החבר שלי, ואני כל כך האמנתי שעוד רגע הוא ייתן לי את הכדור, ושהוא ישחק איתי, וזה לא קרה. ואז אני תמיד מצחקקת לעצמי, כי הרבה פעמים גם אנחנו ככה, חושבים שאם באותו רגע נאמין ונכוון, זה יקרה. ואז אנחנו מגיעות לדייט, והדייט היה על הפנים. באמת איזה בחור ווירד כזה. ואז אנחנו רואות, שיט, זה לא עובד. אבל מה אם נמשיך עוד קצת? ונראה את הסימנים בדרך. מה אז יקרה? מה אם ביום אחר, יום אחר, חבר אחר יגיד לו, בוא נשחק בכדור. אז זה בסדר? או מה אם פתאום, out of nowhere, דודה שלו, קנתה לו כדור. רק אם הוא יצליח לראות את הסימן, הוא יבין שבסוף זה מתגשם, זה קורה. ולפעמים זה בא לנו עוד קצת, או קצת ככה, אבל זה מגיע. וזה מה שהפרק הזה הולך ללמד אותנו. וכן, זה תלוי בנו, לא באף גבר, או באף מצב מדינתי. לא, זה תלוי אך ורק בנו. וכשיש לך שליטה, יש לך את זה. בגדול.